שלום לכולם, אנחנו בערוץ טוב, אתם מוזמנים לצפות בנו גם באתר וגם ביוטיוב. אמש נפטר ראש ישיבת הר המור, הרב מרדכי שטרנברג, זכר צדיק לברכה, ואיתנו הרב אורי שרקי, זיכרונות ומחשבות על תורתו ודמותו של הרב. שלום לך הרב. שלום, לומר את האמת, קשה מאוד להספיד אדם בסדר גודל כזה, אני אגיד לך בדיוק על מה מדובר. זה אדם שכל כולו תורה. כל כולו, אבל תורה במובן של תורת אמת, חיפוש האמת, בקשת האמת, ואם אפשר לאפיין אותו דרך מה שהיו מחלקים פעם את הנפשות לפי יסודות, אש, מים, רוח ואפר, אז רב מרדכי זה היה יסוד האש. יסוד האש הבוערת, האש של השכל, והאש של אהבת התורה ואהבת השם ואהבת ישראל, אבל הכל מחובר לאהבה אחת, בשלבת אחת. אפשר לומר שכאשר הוא היה ניגש לסוגיה כלשהי בתלמוד, אז זה היה בשבילו כמו גחלים או ממות, שכשאתה מסתכל עליהם אתה רואה רק אפר. אתה קצת מהבהב, פתאום זה מאדים. אחר כך עוד קצת רוח ולהבה גדולה יוצאת משם. היה מתאפיין רב מרדכי בזה שלימודו היה מלווה בצעקות. הצעקות לא היו פתוס, זה לא היה צעקות מלאכותיות, זה היה צעקות של שמחה עצומה, של אין שמחה כהתרת הספקות. ולכן הוא נכנס לעיון, הוא אחד מגדולי המעיינים בדור, בדמותם של המעיינים של הדורות הקדמונים, למשל רב שמעון שקופ או בעל קצות החושן. בוודאי אפשר לראות כאן אדם שהוא המשך ישיר של המסירה של התורה הזאת, התורה של העיון המעמיק והרציני, בעיון אמת כמובן, בסוגיה התלמודית, ואפשר לומר שכל כולו היה מסירות נפש אך ורק לעניין הזה. היושר הפנימי, ההתלהבות העצומה, התביעה שלא נסתכל על הדברים בצורה שבלונית, מובנת מאליה. אתה לומד סוגיה, אל תחשוב שהיא מובנת מאליה מלכתחילה. אתה צריך לבוא עם תמיהה אישית, עם רצון אמיתי לדעת מהו דבר השם. וזה לא השאיר אותו במנוחה לרגע. כלומר, לא, מעולם לא ראית את רב מרדכי במנוחה. זה היה בדיוק ההפך ממנו. אפשר לומר שהוא הזרים בתוך הנפשות של שומעי לקחו, אבל גם בנפשות של אלה שהיו רק מתבוננים בו, מסתובבים מסביבו. הערה כזאת של נתנה לך הרגשה שהתורה היא תורת אמת. יש פה משהו רציני, יש מה לחקור. לא מסתכלים על הדברים בצורה, הייתי אומר, ראשונית. עליך לברר מהי האמת, והכל היה מלא ומלווה באהבה עצומה. אהבת השם, אהבת התלמידים, אהבת כל אדם שהוא נפגש עמו, ביושר ובעוצמה. אני חושב שרב מרדכי הוא אבדה לא רק לתלמידיו, הוא אבדה לדור כולו. הדור שראה כאן תלמיד מובהק של רבותיו, שהוא למד אצלם בישיבת מרכז הרב, וגם אחר כך כשהוא היה בין ראשי הר המור, מדובר פה באישיות ש... אי אפשר למצוא בה פגם אחד, כי כל כולה של האישיות הזאת היה תורת אמת. וחשוב לומר גם לסיום, שרבים מאוד מתלמידיו הם ממשיכים את תורתו בעולם הישיבות. תודה רבה לרב אורי שרקי על דברי הזיכרון והספד לזכרו של רב מרדכי שטרנברג, זכר צדיק לברכה. ואתם צופים יקרים מוזמנים לעקוב אחרינו ולהיות מנויים גם על ערוץ היוטיוב שלנו ולענות מתכנים מצוינים. שיהיה יום טוב.